הנגשת מרכז שירות לקוחות, כוכבית 2700, לאנשים חרשים וכבדי שמיעה, באמצעות מערכת התרגום והתמלול מרחוק של המכון לקידום החרש. מוקד תרגום ותמלול מרחוק הוקם בסיוע הקרן לפיתוח שירותים לנכים קרנות הביטוח הלאומי. הודעה חדשה וחשובה. אנשים חרשים וכבדי שמיעה יכולים להתקשר למרכז שירות הלקוחות, כוכבית 2700 של קופת חולים כללית. באמצעות המערכת לתרגום ותמלול מרחוק של המכון לקידום החרש. השירות ניתן בחינם, מהמחשב ומהסמארטפון. המוקד לתרגום ותמלול מרחוק פותח בסיוע הקרן לפיתוח שירותים לנכים והקרנות של הביטוח הלאומי.